יכול להיות, אבל לא משנה. אבל זה... אז הייתם חושפים. שזה נורית ואוסטר. אז היית חושפת על זה. אבל לבוא להזיק לעובדים... אנחנו לא מזיקים. אתם לא מזיקים? אתם לא מבינים כמה. לא. אתם לא מבינים. אני אגיד לך את האמת. וגם הם לא מבינים כמה אתם מזיקים. יש התארגנות. בשביל האינטרס האישי שלה. זה לא אינטרס אישי, אבל... זה לא אישי. בשביל האינטרס האישי שלה. אני לא אעבוד אצל רמי, אני אעבוד אצל מישהו אחר ובזרועות פתוחות. את לא מעניין אותך מהם, מעניין אותך מעצמך. את חושבת שדרכם את תשיגי את הטסטר, זה לא יעזור. תקשיב. זה לא יעזור. תקשיב, זה שטויות מה שאתה אומר עכשיו. אתה מוכר להם לוקש עכשיו, אתה יודע למה? אני מוכר להם לוקש? כן. כן? ומה אני מוכר? את כולם אני רוצה לעבודה, למה אני מוכר להם לוקש? ככה. מה לוקש מזה? למה אתה לא מוכר לעשות איתם הסכם קיבוצי? לא הייתי. יש לנו הסכם קיבוצי ברשת. לא, הסכם קיבוצי בהסתדרות, למה אתה לא מוכן? לא יהיה הסתדרות אצלנו. לא יקום ולא יהיה, לא יהיה. זה יום הדרך כי נוח להם לפתר.